אנחנו עכשיו עם משהו חדש וגדול שהולך לקרות כאן. אנחנו מארחים לא מעט כאן באולפן החשוב הזה את אור בן יהודה, בלוגר הטיולי. הוא מביא לנו טיולים נפלאים, הוא חזק מאוד ברשתות, ומי שמזהה את הדבר הזה היא לא אחרת מאשר חברת מטא, חברת האם של פייסבוק, וואטסאפ ועוד ועוד. אנחנו אומרים שלום לאור בן יהודה, בלוגר הטיולים, שלום לך. בוקר טוב. אז לטייל אתה יודע, וזה אנחנו יודעים היטב, מסתבר שאתה חזק מאוד מאוד ברשתות, ועכשיו אתה נכנס לרשימה יוקרתית מאוד מאוד מאוד. ומרגשת. ומרגשת, כמובן. אז בוא נתחיל קצת עם רקע, בעצם מה עושה חברת מטא שבוחרת את אותם אנשים? אז חברת מטא בעצם יצאה, אתמול בערב ממש הייתה השקה, יצאו עם איזושהי השקה חדשה של פרויקט שנקרא Creators of Tomorrow. יוצרי המחר. שבו הם בוחרים 10 יוצרי תוכן מכל מדינה בעולם, סך הכל 150 יוצרי תוכן. יש גם את אירלנד ואת גרמניה ועוד כל מיני מדינות בתוך הדבר הזה. אחת המדינות זו ישראל. ונבחרתי להיות אחד מהעשרה בישראל. ואתה אחד מהעשרה, שחברת מטא, האימפריה העולמית, בוחרת, ובעצם מה היא מזהה בך? זאת שאלה טובה, כי אני עדיין שואל. אני חושב שאת השפה הייחודית, אני חושב שהיכולת שלי להביא זווית צילומית ביחד עם ההנגשה של הטבע, בין אם בארץ, בין אם בעולם, אני חושב שזה משהו שאני עושה שונה, אני מאמין שזה משהו שאני עושה שונה, שמייחד אותי ממקומות אחרים, מאתרים אחרים. ואתה בעצם נכנס לתוך פרויקט שנקרא יוצרי המחר, Creator of Tomorrow, ומה זה כולל? מה בעצם הולך לקרות עכשיו בתקופה הקרובה? אז יש לנו בעצם, זה פרויקט שנתי, שהולך לקרות כל השנה הקרובה, שבתוך זה אנחנו מקבלים תכנים ומידע וכלים מהמומחים הכי גדולים של מטא ופייסבוק, שזה בעצם, מטא זה בעצם פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ, כל מה שאנחנו מכירים. זה כולל תכנים רלוונטיים לפלטפורמות, תכנים רלוונטיים לאיך אנחנו עושים מוניטיזציה. זאת אומרת, איך אנחנו לוקחים ממש את התחביב הזה, so-called, כן. שהוא עד לא מזמן היה רק תחביב, והופכים אותו ממש ל-next job, לעבודה הבאה שאותה אנחנו הולכים לעשות. ובעצם זה להיות יוצר תוכן, היום זאת עבודה לכל דבר ועניין. בעצם חוץ מהייחודיות הזאת שלך, שבחברת מטא מזהים, יש משמעות גם לכמות העוקבים שלך? אז משיחות שלי איתם אני יודע לומר שזה כן רלוונטי שיהיה לך קהל, לאו דווקא בגלל המספר, אלא בגלל הקהל שאתה מחזיק סביבך, או הקהל שהרעיון שלך מעניין אותו, אבל זה לא הברייקר, זאת אומרת, זה לא הדבר הכי הכי חשוב. הם, ממה שהבנתי מהם, חיפשו את האנשים שידעו לאמץ הכי נכון את הפיצ'רים הבאים והחדשים בפלטפורמה, שיש להם שפה ייחודית משלהם, שהם יכולים לייצר תוכן חדש וענייני בהתאם לכל העולם האינטרנט הזה שמשתנה לנו כל הזמן. בעצם אתה, כדי להגיע להיות בנבחרת הזאת של אותם 10 ישראלים שנבחרים על ידי מטא בפרויקט הזה, יוצרי המחר, במהלך השנים של העבודה שלך, עם הבלוג שלך ועוד ועוד פרסומים שאתה מעלה, למדת את זה או שהכל דרך הניסיון והיצירתיות שבאה מתוכך? איך זה עובד בעצם? איך נהיים בלוגר כל כך משמעותי שנבחר לנבחרת כזאת? אני חושב שזאת שאלה שאני מקבל משהו כמו 5-6 פעמים ביום ברשתות החברתיות. אתה חייב לענות עליה. באהבה גדולה. כן. להיות בלוגר זה ההבנה, לפני הכל, זאת ההבנה של אתה מחליט להפסיק, או לא להפסיק, אלא לשנות את המעמד שלך מצורך תוכן למייצר תוכן. לכולנו בטלפון, בטאבלט, בלא משנה מה, יש מיקרופון. והיכולת שלי להחליט שאת המיקרופון הזה, אני מעביר בו את המסרים שחשובים לי, והם רלוונטיים לי. ואם הרעיונות האלה נוגעים בעוד 10, 20, 30, 100 אלף איש, אז אני אצליח ליצור סביבי קהילה. כן. אתה בקשר עם האחרים שנבחרו? אתה יודע מי הם? יודע באיזה תחומים הם עוסקים? בהחלט. וואו, יש לנו נבחרת מדהימה, באמת כל אחד מהם בצבע. אתמול הייתה לנו בערב בעצם את ההשקה החגיגית. וואו. בישראל. סופר מרגש. להיות שם באמצע רוטשילד, לראות את כל הבניינים מתחתיך, ערב שלם שהוא בסוף לכבודך. ממש. לא יצא לי לפני כן. סופר מרגש.
אז מי הם האנשים באמת השותפים לעניין הזה? אז יש לנו באמת מכל הקשת, מי... הנה, אנחנו רואים את הנבחרת הנפלאה. טוב, אתם יצירתיים, זה לא פייר. כל תמונה כזאת זה באמת מדהים, וגם אתה שם כמובן ביניהם. אז מי אנחנו מוצאים שם? כל אחד שתצביע עליו הוא יוניק, באמת הוא מיוחד וסופר סופר ייחודי בתחומו. יש שם את אור זוטי, אור אלימלך בעצם, שהוא יוצר תוכן מצחיק בטירוף שמגיע לכל מקום בעולם, באמת באמת לכל מקום. וגל זהבי שיוצר תוכן לא פחות מגאוני בתחום האוכל. וענבל שזה יש לה יכולת להיכנס לעולם פנטזיה מופלא, ויוצרות תוכן באמת רוקו שהיא צלמת לא פחות ממטורפת שלוקחת ספורטאים ומספרת... וואי. כולם, באמת. ואימא לה, אני אבא, ורואי שהוא מצחיק בגאון, בגאון קומי. רגע, אז כשמגיעים לטופ כזה, בגיל כל כך צעיר, מה בעצם בהמשך? אתה יודע, קמתי הבוקר ושאלו אותי, טוב, מה השלב הבא? אוקיי. ואני לא מתבייש לומר שאני לא יודע. אני חושב שמפה אני הולך לצאת. ולהעלות סטורי, שבו אני שואל שני את הקהל שלי, מה הדברים שהם הכי נוגעים בי, נוגעים בו. כן. קיבלתי פלטפורמה, קיבלתי במה, והיא בזכותם. הרבה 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 מתוך העמוד הזה, מתוך הרשתות האלה, זה הקהל. השאלות, הלייקים, השיתופים, הנושא התעניינות, זה באמת באמת הרבה מהם, זה הם. ואני פשוט אשאל אותם, מה מעניין אותם? במה הם רוצים שאני אגע? במה הם רוצים שאני אקדם בשנה הזאת? כי זה משותף, זה של כולנו. היית רוצה להתברא גם בחברת מטא, להיות חלק מהיוצרים שם, מהאורחים שם ועוד ועוד? ברור, איזו שאלה. בסוף מטא נותנת לנו, לכל העשירייה באמת באמת יוצאת דופן הזאת, נותנת לנו פלטפורמה. יכולות לבוא ולומר, הנה, קיבלתם את הבמה, עכשיו קחו את כל מה שאתם יודעים, את כל היכולות שאתם כבר מביאים לשולחן, תכפילו אותם, תעופו. זרמו עם הרעיונות שלכם, עם היכולות שלכם, זה מבחינתי הנקסט. אז השמיים הם הגבול. לגמרי. בדבר וגם הזה. וגם זה לא תמיד. וגם זה לא תמיד. אור בן יהודה, בלוגר הטיולים, אנחנו כל כך שמחים ומתרגשים בשבילך. אתה כמובן ממשיך להגיע לכאן, אנחנו לא מבטרים לך על זה גם כשתהיה בטופ העולמי. גם אני לא, שאנשים ייצאו לטייל וישמרו על הטבע הישראלי, לא משנה איך, מתי... וכמובן, הכל מתחיל ברגליים, לצאת, לראות הטבע, וליהנות מהבלוג הנפלא שלך. אור בן יהודה, תודה רבה. הנבחרת של יוצרי המחר, איזה כיף. תודה רבה. תודה.